טוב, אז עכשיו אני הולכת להראות לכם מה קניתי ביום שישי. אז קניתי ספוגית מסקרה וגם מברשת, שפתון. כל תוכניות המשעממות שיש לך. די! מעצבנים. סומי קרם של הנזק, גם מסקרה. ספוגית טיפוח. ליפ גלוס בצבע שקוף, 12, מסקרה. מגבונים להסרת טיפור. משהו? לא, אין פה עוד משהו. אז ביי. עכשיו בואו נאסוף את הדברים. מגבונים להסרת טיפור, יש. סומי קרם, יש. ספוגיות, יש. ליפלופ, יש. שפתון, יש. מברשת, יש. ביי, חכו.